נראית כמו סוכריה. אל תקרא לי מתוקה, לא מחכה לך דקה. אני לא יודע אם סיפרו לך, אני גבר מפנק. תיזהר ממני מותק, לא כדאי להתעסק. טום טום טקה טקה טום טקה טקה טום טום טקה טקה טום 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 טום. חמסה חמסה חמסה. למה זה מרגיש כמו דז'ה וו? אתה לבד, אני מהו. איך היית איתה על המיטה הזו שאני קניתי? איזה בדיחה, שוב סליחה, זהו אני מציתי. לא תרוצי